אנחנו עוברים עכשיו לכיכר הבימה בתל אביב, לריקלין ויערה זרד. ערב טוב לכם. אהלן, ערב טוב. נתחיל בהדלקת נרות ותכף מתחילים. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו כאן בכיכר הבימה ליד היכל התרבות. כרגיל אנחנו נתחיל את התוכנית עם הדלקת נרות חנוכה. ערב טוב לרב עדי. ערב טוב שמעון, נשמע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר כתשענו מצותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ועכשיו הרב עדי יגיד לכם דבר תורה עד שאני אסיים את ההדלקה, בבקשה הרב. כן, אנחנו נמצאים היום בנר החמישי. הנר החמישי מאוד מיוחד, הוא לא יכול לצאת בשבת. למה? כי עניינו של הנר החמישי שהוא בעצם מאיר אפילו מקומות חשוכים כאלה שנמצאים רק בימות החול. יום השבת זה יום מיוחד, אבל ימות החול זה ימים רגילים. הנר החמישי לא יכול לצאת בשבת, זאת אומרת שיש לו כוח יותר מכל הנרות. ולכן לוקחים כוח מהיום החמישי הזה של נר חנוכה, שזה מרמז בעצם על דרגה מאוד גבוהה של קדושה, להדליק בעצם את כל השנה שלנו. וכמו שרואים בנרות חנוכה, אנחנו לא מסתפקים בנר אחד, בשתי נרות, בשלוש נרות. כל יום אנחנו מוסיפים עוד נר ועוד נר, כי המטרה שלנו תמיד זה להוסיף בטוב, ושאנחנו מוסיפים בטוב עם עצמנו ועם הסביבה שלנו, אז בעצם ככה אנחנו מקרבים את הגאולה. שמעון, שיהיה חנוכה שמח. ישר כוח, ישר כוח, תודה רבה. יערה זרד, ערב טוב לך. מה נשמע? האמת בסדר גמור, מה שלומך? ברוך השם, תודה שהזמנת אותי. תודה שהסכמתי להצטרף. תודה שהסכמתי להצטרף אלינו. נתחיל עם הידיעה החמה. בני גנץ מפטר למעשה את יועז הנדל מתפקיד שר התקשורת. כן. ורוצה להביא לסיום תפקידו של צביה עוזר כיושב ראש ועדת חוץ וביטחון. תגובתך. מי יהיה שר התקשורת? בני גנץ. על פי הסכם הקואליציוני, נתניהו צריך להיות. אז למה בני גנץ? יכולים להביא שר מוסכם? גנץ ונתניהו יכולים בשלב הזה להביא שר מוסכם? כן, למה לא? אני אגיד לך מה אני חושד. כן. אני חושד שיש פה איזה סימן שבני גנץ ונתניהו הולכים לאיזה עסקה. אחרת הוא לא מפטר אותם. בוא נשאל אחרת. נתניהו יכול לצאת לבחירות היום? הוא יכול, אנחנו נתן לדבר על זה עם יוסי אחי מאיר. כן. יש לו בעיה עם המספרים. אבל יכול להיות שהמצב של נתניהו מול זה שיש לו שניים או שלושה שמתיימרים להיות מהימין, ליברמן, שלפחות קורא לעצמו ימין, ובנט כמובן וגדעון סער, מציב אותו בבעיה. במצב הפוליטי הנתון יש לך מחנה רק לא ביבי ומחנה ביבי. נגמר הסיפור, אנחנו מדברים בשפה אחרת לגמרי. אז אין יותר ימין ושמאל? יש ימין ושמאל, יש ימין ושמאל. אבל היום המפה הפוליטית בישראל, בתרלול שלה, באופן המופרך ביותר, מתפצלת למחנה כן ביבי ולא ביבי, זה הכל. יאללה, בואי נראה ציוץ של יוסי פוקס. יש לנו גם בשורות לגבי תיק 4000. מתברר שהשופטים לא מקבלים את מה שהפרקליטות עושה, וכשה תקרי, יערה. טוב, זה ציוץ אחר, אבל... בסדר, לא משנה. בוא נתחיל, בוא נתחיל עם זה. יוסי פוקס, הנה יוסי פוקס, פשוט מוסי אוהבת לאתגר אותנו. כן, זה בסדר. בבקשה, יערה. טוב, בום בום בום. יפה. חל טוב. בית המשפט המחוזי קיבל חלק מהטיעונים המקדמים של פרקליטי נתניהו באשר לפגמים שנמצאו בכתב האישום, והורה לפרקליטות להגיש כתב אישום מתוקן. המשמעות המיידית נפתחה לנתניהו מחדש האפשרות להגשת בקשה לחסינות מהכנסת, שכן כל בקשת חסינות מתייחסת לכתב אישום מסוים. כן, יוסי פה מתייחס לפרוצדורה, אבל צריך להגיד, בית המשפט רוצה להפריד בין נתניהו לבני משפחתו. נכון. וזה חלק מהמהירות שבה הפרקליטות מאופיינת בריצה שלה להגיש כתבי אישום לנתניהו, וכשאנחנו מגיעים עכשיו בשלב הדיונים לקראת התיקים, איך נגיד, התופרים נראים עייפים מתמיד. כן. התפירה נראית גסה מתמיד. אבל יותר מזה, יש פה איזושהי אמירה של בית המשפט נגד הפרקליטות. בעצם בית המשפט בעצם סוג של אומר להם, תקשיבו חברים, זה בלוף. אתם האנשים, הפרקליטים הכי בכירים, הכי בכירים במדינת ישראל, 25 פרקליטים, ומה שהגשתם לי, 4,000, זה בלוף. ירה, אולי הבלוף הוא שהם עכשיו משחקים משחק ובסוף יתקעו את כל הסיפור לנתניהו. אולי אנחנו סתם מגלים אופטימיות. צריך גם להגיד את השורה התחתונה. בסוף יוגש כתב אישום מתוקן, ונרוץ קדימה, והמשפט יימשך. אז אם נרוץ קדימה, בואי נראה משהו על בודקי העובדות, ואמנון אברמוביץ', אני מפנה ל-VTR. תפסי תפארתם. בעיניי, חבר'ה, אל תלכו לשום מקום. זה פשוט, כן, פנטסטי. בואו נראה. אני אומר בעדינות השחץ הישראלי,
בוא נתחיל ממצגת הקלסרים של ארכיון הגרעין האיראני. אתה יודע, בזמנו היה מבצע קרין A, הוא מבצע הרבה יותר מסובך ומסוכן ממה שהיה בארכיון ההיסטורי של איראן. אני לא זוכר שאריק שרון הלך והסיר את הלוט והציג, הוא נתן את זה לחיל הים. ספינת הנשק העומדת מאחורינו היא חלק ממלחמת הטרור שמנהלת נגדנו הרשות הפלסטינית. תגיד, ירה, אתם מבינים? אמנון אברמוביץ' השקרן, אני יכול להגיד שקרן כי חננה מירום מציון שעוד מעט יהיה פה על הספר שלו, כן? הראה שהוא משקר. אז הנה עוד שקר, אתם מבינים? אני לא זוכר שאריק שרון התנאה והתגאה על תפיסת קרין A. עזבי, יערה, עזבי את זה. היה טקס. עזבי שהיה טקס, ועזבי שלדעתי לגנוב את המסמכים מתוך איראן, יותר קשה מלתפוס ספינה בשייט בינלאומי. למרות ש... בעיניי הסיפור פה הוא החוצפה. הביטחון שהוא מדבר, החוצפה. היהירות. ומישהו כתב היום, ראיתי ברשת, אנחנו רואים את חיים אתגר, שהוא בחור טוב, שהוא מתקן ותופס אנשים שמשקרים וכו' וכו'. ערוץ 12 יודע שאמנון אברמוביץ' משקר פעם אחר פעם. כן. למה הם לא מפטרים אותו, יערה? כי הוא עיתונאי. הוא עיתונאי. את יודעת מה? הוא עיתונאי. אני רוצה לשאול את השאלה. אמנון אברמוביץ' עיתונאי. כן, בא... כן, כן, רגע, כואב לי העיניים. כן, כן, ברור. הוא יכול לשבת באולפן, להגיד כל דבר בביטחון מלא. הוא גם אמר שנתניהו יהיה הערת שוליים של ההיסטוריה, בהיסטוריה. נכון. זה הוא אמר. והוא יגיד כל דבר, והוא עיתונאי. הוא אמר... כי הקליקה וערוץ 12 קובעים שהוא עיתונאי. רגע, הוא אמר... ולא משנה... רגע, הוא אמר גם שנתניהו שיבח את הסכמי אוסלו. כן. הוא פשוט לא מפסיק לשקר. וגם בזה. אם את אמרת עיתונאי, אני פשוט לא מבין... כן. איך יש פה אנשים שאומרים שאסור שיהיה שום קריטריון לעיתונות, כן. שום קריטריון, עמת מידה, אתיקה או לימוד, mm-hmm. ומצד שני, הם יודעים מי עיתונאי ומי לא. את למשל לא עיתונאית בעיניי. נכון. גם אני לא, אגב. גם אני, נכון. אני סתם צחקתי. טוב, עכשיו בואו נעבור למשהו שפחות מצחיק, האמת. כן. בואו נראה מה, איך יושב ראש נעמת במשולש היא ערבייה. בואו נראה במה היא התגעתה, במה היא כתבה בטוויטר לגבי הטרדה של יהודיה. יערה, בבקשה תקריא. לא ידעתי מצחוק או לבכות. לפני שעה במהלך צעידה עם חברות בפארק בכפר סבא התקרבנו לבחורה יהודיה דתייה. זה חשוב. להגיד דתייה, ברור. שצעדה לנענתה, כששמעה אותנו מדברות בערבית, פצחה בריצה, אבל הכושר לא עזר לה, ושוב נשפנו בעורפה, והתחילה שוב לרוץ, וזה חזר חלילה לאורך דקות ארוכות. האמת שלרגע נהניתי מהמשחק. שמעון, רוצה לספר לך משהו. ספרי לי. אני גר בכפר סבא, בפארק בכפר סבא, אתה רואה יהודים, ערבים, שכנינו מטירה ומטייבה, פוקדים את הפארק הרבה. פעם אחת הגעתי לפארק בלילה, הייתי, לא היו הרבה אנשים, עשיתי צעידה. וחבורה של נערים, ערבים, המתינו לי שם, התחילו עם אמירות וכו' וצעקות, והייתי צריכה פשוט לברוח משם. עזוב את זה שמה שהיא עושה לא פמיניסטי בשום מובן, אבל אתה יודע, לפחד יש סיבה. זה לא סתם שאנשים מפחדים. זו גזענות בעיניי, יערה, את מאוד עדינה. זה פשוט גזענות, זה שנאת יהדות, והיא יודעת שאם היא תספר שהיא רדפה אחרי בחורה דתייה, יהיה מי שירי עליה. כן, זה חבל מאוד. אבל היא פמיניסטית כמו שאברמוביץ' עיתונאי. ברור, עיתונאים גדולים מאוד. זה פשוט בדיחה, קרקס. ערוץ 12, תמשיכו עם הקרקס. אני אגיד לכם למה כדאי לכם להמשיך עם אברמוביץ'. כדי שכל הצופים שלכם ידעו שכשהם רואים את אמנון אברמוביץ', הם רואים כאילו הערה מתחת, כאן משקרים. תשאירו אותו. אגב, גם ב-12, אחרי נאום נתניהו, מה שעשו ב-13 בדיקת עובדות, גם יונית לוי ואברמוביץ' עשו סוג של בדיקת עובדות, אמנם בעל פה, אבל הם יותר לא עושים. תשימי לב, הם מפסיקים. עכשיו נעבור ליוסי אחי מאיר. איש המשפחה הלוחמת, אפשר להגיד? ערב טוב. ערב טוב. היו לנו הרבה בדיחות עם הנר של גולדה מאיר, והנר של יעקב אחי מאיר. זה היו בדיחות בשנות ה-70. אבל איתך אנחנו רוצים לדבר על עניין רציני. אתה טוען למעשה שההצהרה של גדעון סער, שהוא לא יישב בסוף בממשלת נתניהו, היא אמירה, היא עוד אמירה של פוליטיקה לפני הבחירות, אבל בסוף הריאל פוליטיק היא כבר על הכול. תראה, קודם כל אני רוצה בשמכם או בשמי לשלוח ברכת החלמה ורפואה שלמה לחבר הכנסת דוד ביטן. מצטרפים כמובן. נאבק באמת על ההחלמתו, נקווה שהוא ישוב לאיתנו. מהקורונה כמובן, כן. מהקורונה, כן. צר לשמוע, אבל נאחל לו את ההחלמה. תראה, אנחנו נמצאים באמת בהתפוררות המערכת הפוליטית. גם מצד ימין, גם מצד שמאל. שני הגושים הולכים ומתפוררים, מתפצלים,
וזה מוביל אותנו כמובן במהירות לבחירות שהן בלתי נמנעות. הן בלתי נמנעות? בלתי נמנעות, לפי דעתי, לפי הערכתי, הן יהיו בהקדם, וטוב שיהיו לפי דעתי גם, כי אי אפשר להמשיך ככה. רגע, יערה רוצה לשאול אותך פה שאלה. מצד אחר, אני רק אשלים את התשובה שלי. מצד אחר, מה שמצטייר ומתבסס, חזק והתבסס, זה העובדה שגוש הימין... מגיע ל-80 מנדטים. אפילו ל-80 מנדטים, וזה צריך להמריץ את כל חלקי גוש הימין, איכשהו להתעשת... אתה תצביע לגדעון או לליכוד? מה? למי אתה תצביע? אני לליכוד. לא לגדעון. אני איש ליכוד. יערה רוצה לשאול אותך שאלה. יוסי, אני קראתי את המאמר שלך במעריב גם. ההנחה הזאת שגדעון ילך עם נתניהו, יש לך טען, אתה מעריך שהוא ילך... לא, אני אמרתי, אם קראת עד הסוף, אני דקדקתי, אני אמרתי... כדאי לקרוא מאמרים עד הסוף, יערה. המפלגה של גדעון סער תלך בסופו של דבר עם מפלגת הליכוד. כן. לא ברור כמה מנדטים יהיו לגדעון סער. אבל הוא הציר. אבל יוסי, הוא אמר, מי שרוצה את נתניהו שלא יצביע לי. הוא אמר דברים ברורים. אני לא יודע מה יהיה מעמדו של נתניהו. אם וכאשר יהיו בחירות, יהיו מאמצים להקים קואליציה. שאלת המשך, תראה, סקרת את האנשים שיצאו מהליכוד, נכון? וגדעון שונה במשהו אחד, שהיום במפה הפוליטית יש לך ליברמן, בנט, כחול לבן ואפילו לפיד, שהם כאילו ימין, ואני אומרת כאילו ימין, על גדעון וזה אפשר להתווכח, על לפיד אני לא חושבת שהוא ימין באיזשהו מובן, אבל הם יכולים ללכת ביחד כמחנה רק לו ביבי, וזה ההבדל היחיד מכל מה שסקרת במפה הפוליטית הנוכחית. אני לא חושב שהתמונה שאת מציירת תשם, אני חושב שבסופו של דבר מחנה הימין ירכיב את הממשלה הבאה, הוא יגיע למספר מנדטים, אני לא יודע אם... לא, אתה מתעלם מה שהיא שואלת, האם בנט וסער וליברמן לא נחושים להפיל את נתניהו בכל מחיר, ולכן נתניהו יהיה בבעיה? יש מי שיותר נחוש, יש משפחות נחוש, אל תשכחו שיש תחרות עזה בתוכם, בינם לבין... הדיאדוכים, כן. ולכן הם יצטרכו בסופו של דבר לעשות את החשבון וללכת עם הליכוד. אני לא אומר נתניהו, אני אומר הם יצטרכו ללכת עם הליכוד כדי שהאגף הימין יקים את הממשלה הבאה, שתהיה ממשלה הומוגנית, ממשלה יעילה, ממשלה שתגשים את המטרות הציוניות, הלאומיות, וזה מה שאני... אז זו לפחות תקוותי. אז אם תהיה בחירות, שוב תקום הדרישה שבראש הליכוד לא יעמוד נתניהו. זו המסקנה שלי. אני לא יודע מה... חיים רמון אומר את זה. מה? חיים רמון אומר שנתניהו יעשה טעות מאוד גדולה אם הוא הולך עכשיו לבחירות, כי אין לו איך להרכיב 61, גם אם הוא יביא 40 מנדטים. יכול להיות שגדעון סער יתעקש על זה. בנט לא בטוח שיתעקש על זה, או... נפתלי מאוד פגוע, הוא די רומז לזה. בפוליטיקה כולם פגועים. ובסופו של דבר, כשרואים את המטרה והמטרה משותפת, אז מתעשתים, מתאחדים ומקימים את הקואליציה. יוסי, אתה עורך של ביטון האומה, אני מראה את זה. במורשת, כן, בגני מורשת בעיקר. אני מראה את זה, כי אתה עורך אותה, את הביטון הזה כבר 20 שנה כמדומני, נכון? נכון, נכון. וזה באמת כתב עת שהיה ראוי שכל מי שחושב שהוא נמנה על המחנה הלאומי, ראוי שיהיה מנוי עליו. אתה בדיוק מכוון אותי לשאלה. היום אנחנו נמצאים במצב ששמאל היא מילת גנאי הפכה להיות פחות או יותר. היא לא פופולרית בקרב לפחות המצביעים ובציבוריות הישראלית. לעומת זה כולם אומרים שהם ימין. אני שואל אותך, דווקא אתה כבן לאבא הכי מהיר, כן? תמיד אתה מזכיר. תשמע. מה שראוי להזכיר. אני מזכיר את זה בכבוד. כבוד גדול. דווקא אתה, מה זה היום בעיניך ימין? ימין זה אותו ימין שאני מכיר מזה, מעשרות שנותיי. זה אמונה בארץ ישראל, זה אמונה בעלייה, זה אמונה בכלכלה חופשית, זה אמונה בכל הדברים שבעצם אתה יכול למצוא אותם, אתם יכולים למצוא אותם. תורתו של זאב ז'בוטינסקי. המון רעיונות ומחשבות של זאב ז'בוטינסקי שנפטר ב-1940, לפני 80 שנה, אנחנו השנה מציינים את העובדה הזאת, הם רלוונטיים, מדברים גם לימינו. וזה אחדות וזה הדר, ובסך הכל אנחנו מאוד מקטרים על מה שקורה מסביב, ויש סיבות לקטר. אבל סך הכל, אם תנקה את כל הדברים, את הקורונה ואת הבעיות הכלכליות שהן כתוצאה מהקורונה, אנחנו נמצאים במצב מצוין. כמובן שזה הרבה קרדיט מגיע לראש הממשלה נתניהו, שהביא הישגים גדולים למדינה. הוא רק צריך לנהל את הדברים בצורה באמת יותר פתוחה ופחות עם אגו. אנחנו אומרים, גדעון סער אמר, רק לא ביבי,
וביבי אומר, רק לא שר. אני לא שמעתי את נתניהו אומר לו רק שר. בלב, בלב. הרי לא, יכול להיות שאתה, יש לך, יכול להיות שאתה בוחן כלות בלב, רגע. רגע, רגע, לא, שנייה, סליחה. אני רוצה לסיים רק. לא, אל תסיים. איך בן אדם כמו גדעון סער יכול להגיד שנתניהו מפלג, ואז הוא פוסל את נתניהו באופן אישי. נתניהו לא פסל את גדעון סער באופן אישי. אתה צריך לזכור. איך זה קורה? אתם צריכים לזכור שגדעון סער נבחר במקום הרביעי, החמישי, בקרב מתפקדי הליכוד. הפסיד, והפסיד בפער עצום לנתניהו בפריימריז. בכבוד, הפסיד בכבוד. והוא ידע שהוא הולך להפסיד לניר ברקת. רגע, הוא ידע שהוא הולך להפסיד לניר ברקת לפי כל הסקרים. אני מבקר את זה שהוא יצא מהליכוד ושהקים מפלגה נפרדת. הוא ידיד שלי ואני מעריך אותו. אני מבקר את זה, אני מביא לדוגמה את אבי דיכטר, שאמר שגם הוא כביכול מאוכזב, פגוע, ויש לו סיבה להתלונן. אתה לא פגוע אגב? מה? אתה לא פגוע? אני כבר הפסקתי להיות פגוע. מזמן הפסקתי להיות פגוע, אני עם 41 אלף קולות בפריימריס ב-1996, לא נכנסתי לכנסת. מדהים. בגלל שהזיז אותי. הזיז אותי, נשכבתי על הגדר וביבי נהיה ראש ממשלה. אבל מאז שכחו אותי במידה מסוימת. אבל אני לא פגוע, ואני את שלי עושה, אני מרוצה. אני עוסק במורשת, אני חושב שצריך לחזק את המורשת, כי בלי המורשת אנחנו מאבדים את המצפן ואת המצפון. וצר לי שגדעון סער עשה את הצעד הזה, הוא לא יקבל 17 מנדטים, הוא יקבל 7, 9. במקרה הטוב. 9, הוא יוכל להיות שר בממשלה הבאה. תגיד, אבל כאידיאולוג, לא מפריע לך. ואני רואה את הדוגמה של דיכטר, את האצילות של דיכטר, שהוא גם כן פגוע והחליט, אני עושה את המאבקים שלי למען המדינה רק מתוך הליכוד. טוב. יוסי אחימאיר, נעמת לנו מאוד. תודה רבה. חנוכה שמח. חג שמח. תודה. אנחנו נצא לפרנסה, יערה, ותכף נחזור, זה רק מתחיל. אל תלכו לשום מקום. דקה. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בהבימה, ערב טוב לדוקטור גלעד שנהב. מנהלת מחלקה הכי גדולה בארץ, אמרתי, בנושא הקורונה. מנהלת מחלקה בהרצוג, מחלקה גריאטרית. הגדולה ביותר. הגדולה ביותר בארץ, 80 מאושפזים. נתחיל עם זה שעברנו, חצינו את 3,000 הנפטרים בקורונה. נכון. יש לך 80 מאושפזים, ומה את אומרת לנו שאנחנו התחלנו את הגל השלישי? כן. כן, לפחות אצלי במחלקה, יש גל שלישי, בתי החולים מתמלאים, גם בשיבה הכפילה את הגודל שלה. תשמעי, אנשים פה מסתחררים מהידיעות. ישראל היא אחת המדינות בעולם, צריך להגיד את זה שתקבל חיסון, מקבלת חיסונים. אני אמורה להתחסן שבוע הבא. את מהצוותים הרפואיים, אתם מהראשונים מתחסן. השבוע, לא? קודם כל, את יודעת מה, בוא נדבר על זה באמת. את לא פוחדת להתחסן? אני יותר פוחדת מקורונה. אבל את פוחדת קצת מהחיסון. אתה פוחד מכל דבר, אבל אם אנחנו... אני אגב לא פוחד מכל דבר. חוץ מיערה, אני לא פוחד מכל דבר. אז אתה מתחסן? בשידור? אני מעדיף לחכות עם זה קצת. חבר'ה, אל תיקחו ממני דוגמה. למה? כי חיסון שעשו תוך מספר חודשים, קודם כל, אני יהודי, אני פוחד. אני אומר, בוא נראה לי מי צומח קרניים, מי צומח זנב. רגע, בוא נראה מה העניינים. אבל הקורונה מסוכנת יותר, והסיכוי שיצמח... חזרתי מדובאי, תראי מה זה. הסיכון שיצמח לך זנב מהקורונה... אגב, אני רב ספר לכם, איך שחזרתי מדובאי... לקחה מטר אחורה. לקחה מטר אחורה. תגידי, מה יש בעיה עם כל מי שחוזר מדובאי? אני מעדיפה את אלה שחוזרים מסיישל. למה? סיישל נקייה. לא, אבל סיישל זה יותר. אני צריכה לבחור, סיישל, דובאי. מעדיפה סיישל, יותר נחמד. אני לא נוסעת לא זה ולא לזה, לצוות רפואי. חבל שאת לא נוסעת, כי את עובדת קשה. לצוות רפואי אסור לנסוע. תגידי לי, מה המצב שלנו באמת? האם אנחנו בבעיה, לפני קריסה חלילה, הצוותים הרפואיים קורסים? קראנו מידע שיש נטישה של המקצוע גם בארצות הברית, אני יודע מה קורה בישראל. אז אני שוב אתקן אותך, שכשאומרים על צוותים הרפואיים, זה לא הצוותים הרפואיים, זה הרפואה הפנימית. זה הרפואה הפנימית, אוקיי. נכון, צודקת. זה הרפואה הפנימית. כן. ואצלנו, כן, אז נכון שעכשיו הייתה איזושהי הפוגה, אולי לא אצלי אישית, כי אני בהפוגה נסעתי להתנדב בירושלים, אבל הייתה איזושהי הפוגה, אבל זה תכף מגיע. עכשיו, אם אני רואה איזו התרגשות ותחושת שליחות שהייתה בגל הראשון ובגל השני, עכשיו יש כבר תחושה של שחיקה כלשהי. יש לזה אפילו... בציבור בהנחיות. אני מדברת על ציבור הרופאים. יש איזו שחיקה. רופאים פנימיים רוצים לעשות התמחות בפנימית ולא רק לטפל במחלה אחת. אבל אני רוצה לדבר איתך על החיסונים, אם התחלנו לדבר על זה. מצוין. א', האם מוטציה, היום שאמרנו שיש עוד מוטציה, היו מספר מוטציות לקורונה, האם החיסון כולל את המוטציות של הקורונה?
האמת, אני לא ביולוגית שמפתחת את החיסונים, אני מניחה שכן. אוקיי, אבל... שאלה שנייה, בואי נראה את ההנחה הזאת שלך. האם מי שמקבל חיסון, אני מבין שהוא מונע מעצמו את הסכנה לחלות, האם הוא גם לא יעביר את המחלה בלי לחלות? אני חושבת שלא. אני חושבת שברגע שאתה מקבל את החיסון, אתה לא חולה ואתה לא מדביק, אבל... חברת פייזר לא מדברת בביטחון יש, שלך. נכון, יש מומחים אחרים שזה התחום שלהם, זה לא התחום שלי. אבל לכן אני אומרת, אם בעבר ישבתי פה וניסיתי לשכנע אתכם לשים מסכות, לשמור מרחק, למען ערבות הדדית, אני אומרת עכשיו, לכו להתחסן... אין, איפה יש חיסונים? לכו להתחסן בעדכם, אז באמת הייתה פה... את הולכת להתחסן? באמת הייתה... כן? לא, גם אני אתחסן. קראתי חומר רפואי, אני הראשונה להתחסן. את כבר יודעת לקרוא חומר רפואי ולהסיק את המסקנות. תראה, אני לא יודעת... היגאון, היא קרא חומר רפואי. אני אתחסן. ריקליס, הלא ידוע לגבי הקורונה, הפוסט-קורונה, אנחנו עדיין לא יודעים אם פוסט-קורונה פוגע בפוריות, אם פוסט-קורונה פוגע קוגניטיבית, אם פוסט-קורונה פוגע לבבית. אז הלא ידוע מהפוסט-קורונה הוא עדיין הרבה יותר גדול מהלא ידוע מהחיסונים. מסכים. קריטי מאוד. יכול להיות שתוך חודשיים, שלושה, אין כאן מגפה? אולי לא חודשיים, שלושה, אולי יותר לכיוון הארבעה חודשים, חצי שנה. וזה לא יהיה אין מגפה, אלא איזושהי מגפה שאנחנו יכולים גם לחיות אותה. אני הבנתי שזה לא ישפיע על כולם. כלומר, לא כולם יוכלו להיות מחוסנים מזה. אני טועה? הסטטיסטיקות אומרת 95% בניסוי. עכשיו, שם היו 100% מתחסנים. אנחנו מצפים שיהיו 60-70% מתחסנים. את לוקחת ויטמין D? לא, שאלת אותי כבר. אוכלת שום? כן. שותה לימון? טעים. לימון מדי פעם. בקלאווה? יותר בן אדם של קפה. בקלאווה? בטח, בעלי קנה אתמול. פיצה? טבעונית? כל הזמן. חבר'ה, תיקחו ויטמין D. מה זה אומר? תיקחי ויטמין D, זה המלצה של התרופה. אני רצה כל שבת בבוקר 10 קילומטר, זה הויטמין D שלי. אתה רץ 10 קילומטר, ריקלין? אני רץ, אני לא יושב 10 קילומטר. נשמעתם גם טוב. דוקטור גלעד שנהב, נעמת לנו מאוד. אני עכשיו צריך לדבר עם יערה, כי ארץ צדוק נכנס. יש כזו פרקטיקה עיתונאית, שאנחנו מדברים בינינו כאילו שהצופים לא ירגישו, כדי שיכנס מורן חדש. בסדר? אז תודה רבה לך וחנוכה שמח. אז יערה, מה נשמע? מה קורה? תודה שהזמנת אותי, ריקלין. חצי שנה, יותר מחצי שנה לא שידרנו ביחד. את לא ביקשת, אפילו לא אמרת פעם אחת. נכון, כי יש לי תוכנית בכנסת. שתחזור שבוע הבא בגלל חנוכה. את עושה עכשיו יחד בעצם לתוכנית? נכון. הוא הגיע, אפשר להפסיק. ארז אור, תשמע, ארז משדר ביום חמישי, רק שתדע, שתכיר. ערב טוב ארז, כל מנחי ערוץ 20 הגיעו אליי להבימה. ערב טוב ארז צדוק. ערב טוב. למה דיברת איתי היום בצהריים, נשמעת לי כועס. למה אתה כועס? למה לחוס? יש חדשות טובות מאז. רגע, לפני זה חדשות טובות. ראית שוברת? תמיד מתחילים מרה, קדימה. אמרת שאת לא מדברת, ואז את שוברת את השאלה. תוכנית שלך, קדימה. זה פרקטיקה, לא קשור. שאלתי שאלה. צריך להחליף עוד אחד עכשיו, או שאתם סתם מדברים? לא, עכשיו סתם היא פשוט לא מקצועי. למה אתה כועס, ארז? למה אני כועס? כן. קשה לי לחוס עכשיו. קדימה. אני כועס. בואי נספר לכם סיפור. באמצע אוקטובר, שיא הסגר השני, אחוז האבטלה הגיע ל-22.7%. האבטלה הגיעה לשם. נגיד בנק ישראל צפה אבטלה בסוף שנה, לא בשיא הסגר, בסוף שנה שבין 17% ל-20%. מה צעקו אז כותרות העיתונים? האבטלה יותר חמורה מהתחזית הכי פסימית של בנק ישראל. נכון. עזוב את זה שהוא מדבר על סוף שנה, והם מדברים על שיא הסגר ומשקרים ומרמים, עזוב את זה. אוקיי? עזבתי. יפה. האבטלה אחרי הסגר התחילה לרדת, נכון? המשק חוזר לפעולה. לשכת התעסוקה מפרסמת נתוני אבטלה, כל פעם יורד ב-500, ב-1000, והם מפרסמים שהאבטלה לא יורדת. עכשיו, לא יכול להיות, מה, כל העסקים חזרו, כל הגנים חזרו, חלק ממערכת החינוך חזרה, איך האבטלה לא יורדת? אני מדבר עם רמי גרור, מנכ"ל שירות לשכת התעסוקה, הוא אומר לי, תשמע, אנשים מדווחים שהם מפוטרים כדי לקבל את הכסף, לא מדווחים שהם חוזרים. לא ממהרים לדווח שהם חוזרים. אז אני אומר לה, אז למה אתה מפרסם את הנתונים היומיים? התקשורת אוכלת את זה, אבל אנחנו יודעים שהאבטלה יורדת, ולא רואים את זה, ומפרסמים ככה. הפסיקו לפרסם את הנתונים היומיים. סחטנר הסדוק, סחטנר. ערוץ 20, שימו לב. הוא גם היה אצלנו בתוכנית הכלכלית, ודיברנו לפני התוכנית הכלכלית, והפסיקו לפרסם את הנתונים היומיים. אוקיי. ומה הוא אמר לי? אז הוא אומר לי, רק עוד חודש, חודשיים נדע מה נתוני האבטלה האמיתיים. אז למה אתה פרסם היום? סגרנו, אוקיי. עכשיו פורסמו נתוני האבטלה האמיתיים לאוקטובר ול
נובמבר, למחצית השנה של נובמבר. שימו לב למספרים האלה. סביר להניח שלא תשמעו אותם, ואם כן יחביאו אותם כזה. האבטלה באוקטובר בחצי הראשון הייתה 20% בערך, 20 נקודה משהו, ירדה ל-15.8 בחצי השני של אוקטובר, ול-12.6 או 8... מה זה, צלילה? צלילה במחצית הראשונה של נובמבר. ולמרות העיתונים דיווחו יום-יום שכאילו... עכשיו, אף אחד להגיד לך שהאבטלה ירדה הרבה מתחת לתחזית הכי אופטימית של בנק ישראל. למה? למה אף אחד לא יגיד לי את זה? אני אגיד לך למה. כי הם שונאים את ביבי יותר משהם אוהבים את המדינה, ואני אסביר לך למה. הם עושים את זה... איזה משפט? אני עומד מאחורי המשפט הזה. זו דעתי, זו דעתי, זו דעתי, ואני אסביר לך למה. אסביר למה. כשהם מלכלכים על כלכלת ישראל, במי הם פוגעים? יש פה יזם שיש לו חנות או מסעדה, והוא צריך לשרוד עכשיו. אם הוא יקרא בעיתונים שהאבטלה ירדה מתחת לתחזיות הכי אופטימיות של בנק ישראל, ושאנחנו הכי טובים ביחס חוב תוצר בעולם, ושאנחנו הכי טובים בירידה בתוצר ובתחזית הצמיחה לשנה הבאה, ואת זה בנק ישראל אומר, ואת זה קרן המטבע הבינלאומית אומרת, ואת זה S&P אומרים, אם הם ישמעו את כל אלה, היזמים האלה שצריכים לשרוד, הם ישרדו. הם יבינו שיש פה כוח, הם יבינו שזה בסדר. אבל כשהם שומעים שהכל רע, הכל נורא, שאנחנו הכי גרועים בעולם, וזה מה שהם שדרים להם. פעם אחר פעם אני תופס אותם בשקרים על הכלכלה, אחרי מעוותים את הנתונים. מה אותו יזם שצריך לשרוד יגיד? הכל פה על הפנים, אין לי סיכוי, הוא אפילו לא ינסה. אתה מבין מה ירד מזה, אומר? יותר מזה... הפרסומים בתקשורת מבריחים משקיעים ממדינת ישראל. רגע, עוד לא דיברנו מה, על משקיעים. מה, אתם רוצים להגיד לי שהתקשורת משקרת? עוד לא דיברנו... רגע, עוד לא דיברנו על המשקיעים. חכי, עוד לא דיברנו על משקיעים. מובטלים שרוצים לחפש עבודה. ברגע שהם מבינים שהאבטלה יותר גרועה מהתחזית הכי פסימית של בנק ישראל, הם לא הולכים לחפש. הם אומרים, אין לי סיכוי. אם הם היו יודעים שהאבטלה יותר טובה מהתחזית הכי אופטימית של בנק ישראל, הם יקומו ויחפשו עבודה, כי הם ידעו שהמצב משתפר. עכשיו אני הולך למה שאת אמרת. זה מתורגם לאנגלית. בוא נדבר על זה. זה מדובר לאנגלית, וגם משקיעים זרים מתרחקים מפה בגלל העיתונות הישראלית שמתורגמת גם לאנגלית. הם מזיקים למדינת ישראל ולכלכלת ישראל. אתה אומר בכוונה וביודעין. בכוונה וביודעין, ואני אומר פה, אני מכיר את הנתונים, ואני יודע מה בנק ישראל אומר, ואני יודע מה אחרים אומרים, ואני אומר לכם, כלכלת ישראל מתנהגת בקורונה. אנחנו מהמדינות הטובות בעולם בהתנהלות כלכלית בתוצאות מול הקורונה, וזה למרות אלה שמנסים לקלקל, ולמרות ראשי האופוזיציה שאומרים לא להקשיב לממשלה, ולמרות מפגיני בלפור וכל האנשים שמנסים להרוס, למרות כולם ולמרות הממשלה המתמודדת הזאת, הציבור לא טיפש. בסקרים הימין מגיע כמעט ל-80 מנדטים. אני חושב שהציבור בסוף מבין מה שאתה אומר. זה לא יגרום לממשלת ימין לא להתלהב מה-80 מנדטים. יכול להיות שממשלת ימין לא תהיה פה. אבל אנחנו צריכים לשאול את זה. שלמה קרעי משפט מטיב את נושא המשכנתאות, ריבית הפריים, שהיום הריבית הכי זולה במשכנתאות, עד עכשיו הייתה מגבלה של עד 25% מהמשכנתה בריבית פריים, שהריבית הכי זולה, מעכשיו היא תוכל להיות עד 3/4 מהמשכנתה. הוא גם מוריד את לא, אבל אני אפשר לקחת גם 2/3 מהמשכנתה. זה לא, קשור? לא, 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 לא. עמלת פירעון, אם עד עכשיו היה הנחות רק של 20-30%, לוי, מתי, כמה זמן יש לך את המשכנת, עכשיו יש גם 50%, הוא מטיב עם, עם רוכשי הדירות, הוא מטיב עם מחזיקי הדירות שמתקשים היום בתשלומי המשכנתה ויוכלו לעשות, להחליף את המשכנתה במשכנתה יותר זולה. צעד מאוד חשוב של שלמה קרעי, תודה רבה. חבר'ה, כן. קרעי תותח. חברים, פרסומות, דוקטור, דקה. דוקטור. הוא דוקטור? מדהים. דוקטור. יאללה, מאוד טוב. חזרתם עלינו, ערב טוב לאריאל שנאבל, מקור ראשון. שלום שמעון ושלום יערה, מה שלומכם? ערב טוב, מעולה. חג שמח. תודה רבה, אנחנו נעשה... מלוא כל הארץ כבודו. אמרו לו, לפני רגע זה כמו ביבי. בואי נשתוק מעט ביחד. כן, לא אמרת שאת לא מדברת. שמעון, תשאל את עצמו שאלות, יענה לך תשובות. מה הולך פה? אמרו לו, לפני רגע זה כמו ביבי. תני להציג אותו. רק בתעופה. אני רוצה לעשות גילוי נאות. כי אני, אתם יודעים, אני חשוב לי גילוי נאות. צנוע, כן. אריאל שנאבל ואני חזרנו יחד מדובאי, היינו שם ביחד. נכון. כתבת מאמר בעיניי מצוין, באגף של מקור ראשון, מדוע השמאלנים לא אוהבים את השלום. זהו, יש פה אירוע שהוא מאוד מוזר. השמאל הוא פרו שלום, בעד שלום, שלום עכשיו, שלום עם ערבים, וכשפתאום יש... שלום עם ערבים, שלכאורה לא פוגע באיזה ציפור
נפש של מישהו מפה, הם נגד. עכשיו, זה נגד, יש כמובן שמאל שפוי והגיוני שהוא בעד ושמפרגן, אבל השופרות של השמאל, סליחה שאני אומר את המילה הזאת פה, זה כל בסדר, יערה, את נפגעת? אני מקווה שזה לא פוגע. כן, אל תפגיע. הייצוג התקשורתי של השמאל, בעיקר בעיתון הארץ, אבל לא רק, גם גיא פינס וכולי, מין שיח פשוט מטורלל לגמרי, שהשיא שלו לפחות עכשיו זאת מישהי שפרסמה טור בארץ שאמרה שלנסוע לדובאי זה כמו להשתתף באונס קבוצתי, שזה פשוט מטורף לחלוטין. זה הכי חמור עד עכשיו, אבל יש עוד כל מיני. ראיתי גם דאגה עם מרוקו, ראיתי דאגה לסערונים, לסערואטים, ובאותן היא לא מדינה בכלל, אבל 3,000 איש בבלפור זה מדינה במחאה, אז זה מאוד מוזר. נחום ברנע כתב ביום שישי שהמהלכים של טראמפ עכשיו עם השלום זה מוקשים לביידן. מוקשים לביידן. עכשיו, אני ניסיתי באמת, צריך להיות משהו מאחורי זה, ואני בעצם הגעתי לארבעה יסודות, אני אפרט אותם בקצרה ממש, למה השמאל מתנגד לשלום הזה. אז קודם כל, יש את העניין האישי של השמאל עם שני אנשים, שזה ביבי וטראמפ. השנאה שם היא כל כך עזה, שכל מה שהם עושים, לא משנה מה, אז הם יהיו נגד. דבר שני, יש פה את קריסת הקונספציה הפלסטינית. ישראלים נוסעים לאמירויות, ופתאום הם רואים ערבים שיכולים לקבל בסדר פנים יפות ולחיות בשלום, גם עם אנשים ש... זאת אומרת, גם כשלא גודעים חלקים מהארץ שלנו, ובלי טרור וכל הדברים האלה, וזה פשוט מקריס את כל הקונספציה של השמאל, גם הישראלי וגם האמריקאי. אפשר לציין לך שלא רשמת אותו, תראה, הרבה זמן טענו שאנחנו גזענים, שנאבל. אמרו שאנחנו שונאי ערבים, אני לא יודע לדבר עליכם, אני לא שנאתי ערבים אף פעם. אם יש לי אישה מזרחית שבאה מארץ מדינה ערבית, מתוניס, אני ראיתי ערבים, אתה ראית אותי שלבשתם, למה לבשתי את זה? ראיתי ערבים שקבלים אותנו הכי בשלום, אתה ראית את זה, בחיבה, בנינוחות, לא בתנאים, לא בסינה. אמרתי, וואלה, בכיף. ואת זה גם שנאבל, השמאל לא מוכן לקחת. השמאל פתאום קולט שהערבים הם לא אירופים, וזאת בעיה. זה בעיה, כי האירופים שונאים אותנו יותר מהערבים ההם. עכשיו, זה הדבר השני. קריסת הקונספציה הפלסטינית שג'ון קרי אומר ב-2016, לא תהיה התקדמות, וגם אולמרט כמובן, לא תהיה התקדמות עם העולם הערבי, אם לא הפלסטיני, ופתאום רואים שהכל בסדר, הפלסטינים מנודים בצד ויש זה, וזה פשוט... הפוך, הפלסטינים עכשיו הולכים אחרי המדינות האלה, יש שם איזשהו שינוי גישה, זה קורה הפוך. וגם טורקיה אולי. וזה משהו שהשמאל הישראלי לא מסוגל לסבול, כי הם הרימו את הדגל הפלסטיני, ופתאום רואים שהדגל הזה בצד, הכל בסדר ומתנהל. הדבר השלישי זה העניין של מה שהיום קוראים ישראל הראשונה וישראל השנייה. שנינו היינו בדובאי, גילוי נאות, על חשבון אסי גלובל טורס, הכל בסדר. ואני לא חושב שאנחנו ישראל הראשונה, אני לא חושב שאפשר... הוא לא קלט שאמרתי ששניכם ישראל הראשונה, אז אני אגיד... לא, היא פשוט ירה מקנה שהיא לא הייתה שם גם. אם היא הייתה... לא, אני בונה על מרוקו. היא התחננת לבוא. לא, אני בונה על מרוקו. את לא יודעת, אני לא לוקח אותה. את יודעת שאני ארגנתי את זה. אני בונה על מרוקו. אני לא לוקח אותה. אל תדאג, אני מתארגנת לבד. ירה. אבל מי שמסתובב בדובאי, רואים שהישראלים שלא מגיעים לשם עם כנסים של בנק לאומי ובנק הפועלים וכאלה, העמך שתשים, זה ישראל השנייה, זה ערבים ישראלים, זה חרדים, מזרחיים, מתנחלים וכאלה, וזה מה ששואלים את השמאל. מה שחסר לי, איך המפלגות, חברי הכנסת הערבים במדינת ישראל, חברו לשמאל נגד הסכם עם מדינות... לא כולם, יערה, לא כולם. זה משתנה, לא נכון. ריקלין, אני מנסור עבאס. מנסור עבאס, הוא הצביע נגד אותם הסכמים, והוא אמר לי בריאיון, ומשתמע מדבריו, שאם האצבע שלו הייתה משפיעה, אז הוא היה מצביע בעד. זאת חלק... אבל הוא הצביע נגד. מכיוון שגם בישראל יש פוליטיקת... באמירויות יש 300,000 פלסטינים, ואני לא מדברת עדיין על איך זה מסייע לחברה הערבית כאן בישראל. מכיוון שבמדינת ישראל, כמו בארצות הברית, יש פוליטיקת זהויות, שמין מטריה כזאת, ש... תחתיה עושים כל כך הרבה עוולות ודברים שהם לא הגיוניים, כמו שבארצות הברית ההיספנים למשל מצביעים ברובם עדיין לדמוקרטים, למרות שמבחינת אם אתה בוחן את הערכים שלהם ואת הזה, הם לא אמורים להצביע. אז ככה גם יש אצל ערבי ישראל, השמאל הצליח הרבה שנים
להכניס אותם תחת בקיצור, האוהל שלו, שנאבר. זה הולך ומשתנה. נהנית שם. מאוד, ואני חושב אני לא חושב שאפשר להגדיר את זה אחרת כמבורך מאוד, גם כל המהלכים האלה עם מרוקו, ואני חושב שהשמאל רואה מה קורה, זאת אומרת, העם בישראל רואה שזה לא הגיוני, רואה שהדברים האלה הם לא הגיוניים, ואז אין פלא שבסקר רואים ש-82 מנדטים מתוך 120 הם ימין, כי השמאל שקוע באיזה יעצבת ומרמרת. אריאל שטאבל, מקור ראשון, תודה רבה לך. אנחנו ניסה לפרסמות, תכף יהיה פה חנן המיור, אל תלכו לשום מקום, דקה. חזרתם עלינו, ערב טוב חנן המיור. ערב טוב שימה, ערב טוב יאללה. וברכות לספר החדש שלך, הנה מי שרוצה לראות. שם והוצאה? הסדנה להנדסת תודעה בהוצאה. סלע מאיר. סלע מאיר. בוא נשאל אותך ישר, קראתי דוגמאות, אני חייב להגיד לך שהפתעת אותי במספר טכניקות וטריקים. קראתי את הספר בשבת, כן. קראתי את כולו. הבאת אותה בכמה דברים יפים. א', אתה מדבר הרבה על המקורות האנונימיים. נכון. שהם יוצרים מציאות, בעצם הכתב כותב מה שהוא רוצה ואומר מה שהוא רוצה. יש לו יכולת, כן. יש לו יכולת לתמרן את המציאות כמו שהוא רוצה באמצעות ציטוט אשכם וערב של מקורות אנונימיים. זה אחד. שניים, אתה שם דגש מאוד גדול על כל מיני עמותות שבעצם משתפות פעולה יחד עם עיתונאים. נכון. ועושים שיתוף פעולה והגבול הדק ביניהם מתבלבל. אבל בסוף הכי ידעים אותי, בוא נחזור לרכילות. הפיל אותי השקרים שאתה אשכר חושף אותם, ואתה כגוש הציוני אופייני הולך מסביב. אז אני אשאל אותך בפנים, חנן המיור, בן כספית שקרן? יאללה איתך, אתה מטריל אותי. התשובה היא כן. אתה מטריל אותי בטוויטר ואז אתה עובר להטריל אותי בשידור? זה השידור. למה אתה לא אומר? אתה יודע למה? כי אנחנו מנומסים מדי. אני אגיד, למה אתה לא אומר? הנה אני אומר, בן כספית שקרן, אתה הראית איך הוא משקר. בוא נספר לקוראים למה מדובר. ספר. היה את הסיפור של הנאום של נתניהו באיפאק. באיפאק? לא באיפאק, בקונגרס. בקונגרס, ואיפאק. הזמין אותו ג'ון ביינר. ובן כספית כתב, הכותרת של הטור שלו במעריב באותו סוף שבוע הייתה יום הכיפורים של איפאק, ובטור הזה הוא קבע שאיפאק רואה בזה יום כיפור. זאת אומרת, היא לא רוצה את ה... היא מתנגדת. היא מתנגדת לבחירי איפאק. עכשיו, כמו שאתה אמרת, למי הוא ייחס את זה? במקום אחד הוא קרא להם בחירי איפאק, במקום שני הוא קרא לזה בחיר באיפאק בשיחה סגורה, ובמקום שישי הוא קריץ עוד איזה... גורם המעורה בפרטים. קריץ עוד איזה, בדיוק, עוד איזה. ואז מגיע דובר איפאק. עוד לפני הכתבה. דובר איפאק והנהלת איפאק מוצאים שתי הודעות שונות שאומרות בפירוש שאנחנו מפצירים בחברי הקונגרס לבוא ללאום ולשמוע אותו. עכשיו, שום דבר מזה לא היה שם. זאת אומרת, העמדה הרשמית של איפאקי, שהם רוצים מאוד את הנאום הזה. תראי מה זה צורה דתית. אבל בן כספית. לא, רגע. אז בן כספית שקרן? לא, יכול להיות שבן כספית... מבחינת כספית הוא לא שקרן, אבל זה התרגיל, ריקלי. בדיוק, זה התרגיל. מבחינתו הוא לא שקרן. אז מה הוא? הוא הביא איזה גורם בכיר שאמר איזה משהו. זה כמו שאותו דבר כתבי משטרה, מביאים איזה גורם בכיר. בוא נעלה מדרגה. אנחנו ברנע אמר שישראל אסרה להכניס מוצרי היגיינה לעזה. רגע, אני אלך איתך, אני בסוף אכניס אותך. ואז אתה צלצלת אליו, אתה שאלת אותו למה אתה אומר כזה דבר, הוא הפנה אותך לעמוס גלעד. אתה התקשרת לעמוס גלעד. ועמוס גלעד... שאלתי אותו מי המקור האנונימי שלך. הוא אמר עמוס גלעד. נכון. התקשרת לעמוס גלעד. מה עמוס גלעד אמר לך? שזה שקר מבחיל וזה לא היה ולא נברא. אנחנו ברנע שקרן? בסיפור ההוא אנחנו ברנע שיקר. לא סתם שיקר. העלילה עלילה אנטישמית על צהל שהוא מונע הכנסת טמפונים לרצועת עזה. סתם, באופן שרירותי, דבר שפשוט אין לו שחר, אפילו לא אחיזה קטנה במציאות שברנע יכול להתעלות בטענה לאיזה אי הבנה. אתה יודע מה מדהים? הוא אמר לי שמי שאמר לו את זה זה עמוס גלעד. ועמוס גלעד הכחיש את זה. ועמוס גלעד אמר לו. אתה יודע מה מדהים? פתחנו את השידור בשקר, בשקרים גסים של אברמוביץ'. כן. איך הוא אומר שאריק שרון לא יתהדר? חכה, תקשיב לשאלה. הוא לא יתהדר בזה שהוא תפס את קריני, ורואים אותו מתהדר בקריני. עכשיו אני שואל אותך, אני שואל גם את יערה. מלא אנשי ימין נכנסו לתקשורת. כן. הם כאילו משקרים בפנים. הם מסתכלים עלינו ומשקרים. כן. לא זז להם שריר. נכון. מדי יום. נכון. מה עושים כדי להפסיק את השקר הזה? חושפים אותם. הם אחרי זה בודקים את העובדות. חושפים אותם. Okay. בגלל שהיום, אחרי שחשפו את השקר הזה של אברמוביץ', ותוך כדי שאתם הייתם פה בשידור, עמדתי פה בצד, מצאתי עוד שקר שלו עכשיו, מלפני 40 דקות אצל עודד בן עמי. מה? האייטם עסק באי הדיוקים של אמנון אברמוביץ', ובאייטם הזה הוא אמר שנתניהו
שקיצץ את הקצבאות ב-2003, החזיר אותן בגדול. הוא לא החזיר אותן בגדול, זה שקר. באייטם שמדברים לך על השקרים שלך, אתה משקר שוב. מה שאני אומר, זה עכשיו, לפני פחות משעה, מה שאני אומר זה שהחשיפות האלו גורמות לעוד יותר ויותר אנשים לא להאמין לאמנון אברמוביץ'. ולא להאמין לתקשורת. או הספר שלי. הספר שלי. ברמה מסוימת? כן. אני גדלתי על 12, 13, אולפן שישי וכולי וכולי. לא, לא, אני גם, היינו רואים טלוויזיה בשישי, אחרי הקידור, okay. אולפן שישי וזה. תמיד ידענו שמשקרים לנו, מאז שהייתי קטנה. תמיד קלטנו, הצופה בבית קולט... אתה עדיין צופה בהם אבל? מדי פעם. אני לא רואה יותר ערוץ 12 ו-13. אני צופה כי יש רעיונות עם פוליטיקאים שאני לא רוצה להפסיד. אבל הצופה בבית קולט שמשקרים לו. גם אם זה לא בא, זה היהירות, הבוז לימין, הבוז הגדול לימין. אנשים קולטים, זה לא עובר. אני חושב שאת צודקת יערה, אבל מה גרם לזה? אני חושב שכשאת היית ילדה קטנה, רק מעט אנשים הבינו את זה. אבל היום, לא הבנו את העומק. אבל היום שיש רשתות חברתיות ויש תגובת נגד, בין היתר הספר הזה, אנשים יותר, הרבה יותר מודעים כמו שאתה אומר, לרמה לא תאמן. נשמע, שאנחנו התחלנו חבורה שלנו, שאנחנו הגענו לפני כמה שנים, ניסינו לעשות מה שאנחנו יכולים כמה עשרות שנים. אני חשבתי, באתי כארכיאולוג לכל עולם התקשורת, חשבתי שפשוט הם סותמים את הפה לימין, אבל אני אמנתי שהם באמת עיתונאים, שהם באמת אכפת להם מעובדות, שיש להם אתיקה. אין להם. זה הכל שקר ענקי. הם שקרנים, כן. כשהגעתי לתקשורת וסיפרתי לסובבים שלי, אז אמרו לי, אין דבר כזה שאין אשן בלי אש. עכשיו, מאוד קשה להסביר לאנשים שלפעמים יש אשן בלי אש. אז שיקראו את הספר, זה מסביר את זה. שיקראו את הספר? בשביל מה אני פה, אם לא בשביל לקדם את הספר? קודם כל, אתה צודק, תקראו את הספר. אני ממליץ לאנשים, תקראו ספר. אגב, זה לא רק העניין של שקרים, יש פה שש שיטות, שש טכניקות, שש דרכים. איך לעשות בעצם תעמולה בתחפושת של חדשות ופרשנות. חנן, מה הספר הבא? אחרי ש... הרי אני יודע, אבל אני לא יכול להגיד. אנחנו מדברים על השקרים של התקשורת, בסוף זה מגיע לבחירות פוליטיות בישראל ולתפירת תיקים לראש הממשלה. ועכשיו אנחנו נעבור, חנן אמיר, תודה רבה לך, חנוכה שמח, יישר כוח על הספר. עכשיו אנחנו נעבור למי שעושים עבודת קודש, והם חושפים את השקרים, והם מנסים לספר לנו את האמת. הראל סגל ובועז גולן, הסיפור המרכזי, השידור עובר אליכם, ערב טוב לכם. מה שלומכם? ערב טוב, ערב טוב, שמעון. אולי בגלל זה אתה לא רואה... ערב טוב, יערה ושמעון. בגלל זה אתה לא רואה 12-13, אבל אתה משתתף, לא לפעמים. אני לא משתתף כבר חודשים, תשים לב, פונים אליי כמעט לא רואה. אני אמרתי, הוא לא רואה זה, אני יודע. אנחנו יודעים. אני כמעט לא משתתף. עכשיו אנחנו יודעים שאתה לא וגם אני לא, בסדר. יפה מאוד. הראל משתתף, תגיד להראל להפסיק. אתה משתתף. אני משתתף תמורת חשבונית שאני לא מוכן לשלם. ותגיד לחנן שיכול לכתוב עליי ספר, אני אשמח תמיד. חנן, הראל אומר שאתה יכול לכתוב עליו ספר. זה בסדר. יש פה מלא אנשים צנועים. חבר'ה, השידור שלכם. להתראות.